דודו אחינו היקר והאהוב. 70 בגימטריה יין. יין הוא דימוי מצוין עבורך, כי כמו יין, גם אתה משתבח והולך עם השנים. כמו יין, הנוכחות שלך בחיינו חזקה, חריפה ומיוחדת מאוד. כמו יין, החיים במחיצתך מעוררים ומלאי השראה. כמו יין, הזווית שלך לגבי כל דבר מעוררת התמקדות בעיקר. לחיים! מאחלים לך שתזכה לשנים רבות, טובות, בריאות, יפות ומלאות. עם פנינה היקרה והאהובה, עם הילדים הנכדים והמדהימים, שבט לתפארת שברוך השם מספקים לכם אושר ונחת. אז שוב לחיים. ותזכור שבגיל 70 החיים רק מתחילים. וכל מה שהיה עד עכשיו הוא רק ההכנה לחיים האמיתיים המתחילים בגיל 70. אז יום הולדת שמח! עד 120, אושר ובריאות, שפע ברכות וכל הטוב.